רק מי שמתעניין במתמטיקה מבין כמה יצירתיות יש במספרים. ומי מתאים יותר לספר לנו על זה, מאחד שיודע לעשות חשבון וגם לא לעשות חשבון, פרופסור ירון זליכה, החשב הכללי של מדינת ישראל לשעבר ותיקן הפקולטה למנהל עסקים בקריה האקדמית אונו. פרופסור זליכה, אדם שלא דופק חשבון, יכול להיות רואה חשבון? אני חושב שרק אדם שלא דופק חשבון יכול להיות רואה חשבון. המספרים יכולים לשמש כמערכת שמתאה את ציבור המשתמשים. והתפקיד שלנו רואה חשבון זה לא לעשות חשבון, ולוודא שהמספרים אכן משקפים את המצב האמיתי של העסקים, והם לא משמשים את בעלי השליטה או את המנהלים כדי לרמות את ציבור המשתמשים. באיזה תפקידים משתלבים כיום רואה החשבון בישראל? אין תפקיד עסקי אחד ניהולי ברמה הבחירה שהוא לא רלוונטי לרואי חשבון. קודם כל מנכ"לים של חברות, מעבר למנכ"לים, כמובן מנהלי השקעות, סמנכ"לי כספים, סמנכ"לי אסטרטגיה ופיתוח עסקים, הנושא של מיזוגים ורכישות, כל הנושא של שוק ההון, כל התחום של שוק ההון, לרואי חשבון יש עדיפות עליונה בכך. איזה כישורים ותכונות צריך אדם כדי להתעסק בתחום הזה שנקרא ראיית חשבון? הייתי רוצה לראות יצירתיות, הייתי רוצה לראות מחשבה פתוחה, הייתי רוצה לראות יוזמה ומנהיגות, הייתי רוצה לראות כישורים ניהוליים לבוא ולהוביל מערכות. האם ניתן לשלב את לימודי החשבונאות עם תחומים נוספים כהתמחות משנית? אנחנו הצלחנו לבנות בצורה מדורגת את תוכנית הלימודים, כך שאפשר יהיה להרחיב אותה לשני תחומים מאוד מאוד חשובים שהופכים את רואי החשבון בוגר אונו לרואי החשבון מספר אחת בארץ. אחד זה התמחות משנית במערכות מידע שנלמדת במקביל לתוכנית הלימודים, והדבר השני הוא תואר שני במנהל עסקים. השילוב הזה הופך להיות כלי מנצח בתחרות ההולכת וגוברת על המנהלים בשוק הישראלי. עד כמה מקצוע ראיית החשבון הוא בינלאומי וכמה הוא פותח אפשרויות עבודה בחו"ל? מדינת ישראל מצטיינת לא רק בהייטק שלה, היא מצטיינת גם בפיננסים שלה. מקצוע החשבונאות הישראלי נחשב לאחד מארבע או חמש המדינות המובילות בעולם. כתוצאה מכך, רואי חשבון מישראל, בעלי ידע, כישורים וניסיון, יכולים להשתלב גם בפירמות הבינלאומיות של ראיית החשבון, אם זה באירופה, בארצות הברית או במקומות אחרים, וגם במקצועות ניהול חיצוניים. למדנו שבניתוח קר ומחושב של השוק הישראלי והבינלאומי, חשבונאות היא התחום הנכון להיות בו, בעיקר למי שמתחבר למספרים, לכספים ולכל מה שביניהם.